אנחנו משחק על המקום השלישי בין טיקי טאקה לשנטי יונייטד. דקה שלישית, 1-0 שנטי, על טיקי טאקה. דקה 3:20 שניות, 1-1, נאו. והוא מתח את השריר. 1-1. תוך שתי דקות מהפך, טיקי טאקה 2-1 אל שנטי. דקה חמישית. Thank you.
דקה שישית, 6:30, 3:1, טיקי טקה, נרשמתי. דקה עשירית, 3:2. אליאס, אליאס, אליאס. אליאס, אליאס, אליאס.
הודעה טקסט. אליאס, כמה? כבשת גול? לא, שני משולים. שמח? את הגול החמישי של טיקי טקה פספסנו עקב צלצול זמזום בכיס. 5-2. כמו שזה נראה כרגע, איסגר וטקסס במקום ראשון שני שם במגרש הרחוק, טיקי טקה במקום השלישי, ממשיכים לשלב הבא.
תיקי דקה, 5-2 בסיום, חמישנתי.